נתניה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות מזמין הערב המתוק גיל צפניה ומשפחתו, כל השיעור הזה מוקדש לאמא, לסבתא, אסתר צפניה, בת סימון, הנולדת מרבקה, שבזכות השיעור הזה ביום השלושים שלה תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מאוד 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 מיוחד. ולמה אני אומר מיוחד? דווקא בגלל המצב שלנו היום כעם, ודווקא המצב שכעם מוביל אותי לשיעור הזה. ושאני אומר מצב שלנו כעם, אני מדבר על המצב הכלכלי של העם, על המצב הרוחני של העם, על המצב החברתי של העם. ואני רוצה להגיד לכם שבאמת הייתה לי תקווה שבשביעי לאוקטובר, במוצאי שבת שהמראתי לסבב הרצאות בחול, הייתה לי תקווה שזהו, אנחנו נבין ונפנים שלמרות שיש הרבה תורה, ולמרות שלומדים הרבה תורה, ולמרות שיש התחזקות גדולה, ולמרות שיש הרבה אנשים שמקבלים עצמם קבלות, ולמרות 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 למרות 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 כל זאת, הייתי בטוח שזה זמן גאולתנו ואנחנו נשתנה וסוף סוף נראה את הגאולה שכולם מצפים לה. ואני אומר לכם את האמת, ככה אני פותח את הלב שלי בפניכם. הרי כבר היה דור שהיה בו הרבה יותר תורה מהיום. היה דור שהתורה, הגמרא מעידה שהדור הזה היה כולו תורה, כולו תלמידי חכמים, כולו עבדי השם, כולו צניעות, כולו לימוד תורה, והגית בו יומם ולילה, לא עזבו את התורה, ידעו את ההלכה הלוך ושוב, ידעו את הספרים בעל פה, הכל ידעו. בידיעות, הם היו ידיעות ראשונות, לא אחרונות. הם ידעו בדיוק מה כתוב, איפה כתוב, הם גם ידעו בעל פה איפה הקוביה נמצאת. הייתה בהם הרבה תורה, הם היו נראים קדושים, הם היו מדברים בצורה מקודשת, הם היו כל היום נמצאים בבית הקודש, בית השם, בית כנסת. זה היה דור שהיה בו מלא כולו תורה. אבל נחרב בו הבית. הקדוש ברוך הוא החריב את הבית שלו בדור הזה. לא פסקו ללמוד תורה בישראל. לא הפסיקה התורה בישראל. כולם יודעים את התורה. כולם יודעים אותה הלוך ושוב. אין איש שנעדר ממנה. תפילות בזמן, צניעות, כשרות, כשרות המטבח. הכל היה להם. לא היה חסר להם שום דבר, אבל דבר אחד כן היה חסר. הדבר העיקרי של התורה. לא היה להם כבוד אחד לשני. לא היה להם דרך ארץ אחד כלפי השני. לא נהגו בכבוד אחד כלפי השני, לא העריכו אחד את השני, לא כיבדו אחד את השני, ואומר הקדוש ברוך הוא, אם את זה הם לא עושים, מי צריך תורה? הרי כל התורה ניתנה בשביל זה. את כל התורה הבאתי רק בשביל זה. כדי שיכבדו, כדי שיואהבו, כדי שיבליגו, כדי שישמחו בשמחם, יהיו עצובים בעצב, כדי שיהיו זה למען זה, ואם הם לא כאלה, והם לא מקיימים את זה, מי צריך את זה? זו לא תורה, אני לא צריך אותה. כי השם נתן את התורה לבני אדם ולא לחיות, כדי שנשאר בני אדם ולא נהפוך לחיות אדם. כי כל התורה ניתנה בשביל דבר אחד, תהיה בן אדם, להיות אדם. אם את זה אין לנו ואיבדנו, אומר השם, מה אני צריך תורה, מה אני צריך בית, מה אני צריך לומדים שהם לא מקיימים את הדבר החשוב ביותר בה, וזה להיות בן אדם. קהל קדוש, אני רוצה ככה להגיד לכם, באמת, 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 ככה, עמלתי על השיעור הזה הרבה. מישהו שאל אותי שאלה שאמרתי לו, תן לי לחקור, לבדוק. עד שאני לא יודע, אני לא אענה לך, כי אני לא אדם שנותן תשובה אם אני לא יודע אותה. אני לא מתיימר להראות שאני יודע אם אני לא יודע. אני לא אתאה אותך כדי להראות שאני יודע, ואז אתאתי אותך לשאר כל ימי חייך וצאצאיך וצאצאיך, בגלל שאני רוצה להראות לך שאני יודע. אם אני לא יודע, אני לא אענה לך. אני אענה לך רק אם אני יודע. ושהוא שאל אותי, רבנו, מה עושים? מה עושים עם העניין של הרובוטים?
מה עושים עם הבינה מלאכותית רבנו? מה עושים? מה עושים שעוד מעט הכל יהפך פה לרובוטים? ושהוא שאל אותי את זה, אמרתי, אני אגיד לך את האמת, אין לי מושג מה עושים. אין לי מושג גם כרגע למה הם עושים את זה. אבל התחלתי לחקור את זה ביני לבין עצמי עם התורה שלי. למה השם עושה את זה? הרי אין אדם יכול להזיז את הציפורן, לא את האצבע, את הציפורן שלו פה למטה, אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לו אישור מלמעלה. ואני שואל את עצמי, בינה מלאכותית, רובוטים, הכל הולך להיות מחשב, כאילו לא יצטרכו בני אדם, מלא פיתורים בעולם ההייטק, מלא פיתורים בחברות גדולות, מלא ציירים שכבר אין להם עבודה, מלא אנשים שהיו עובדים להוציא ספרים, וכל מה שידענו כמעט 6,000 שנה, הולך הכל להימחק ברגעים בודדים אלה שבהם אנחנו נמצאים, שכבר לא יצריך כוח אדם. אתה יודע מה יהיה פה? יהיה פה אנשים פשוט, הכל יהיה רובוטי. הכל רובוט. כבר לא יצריך בני אדם. אולי אחד שיתפל במקום 40 במפעל. זאת אומרת 39 יישארו מובטלים. הכל הופך להיות טכנולוגי, רובוטיקה, הכל חשמלי, הכל, אתה עוד מעט לא תנהג לעצמך, זה כבר קיים. זאת אומרת, יום אחד מישהו יחליט לחוץ על כפתור, וירצה שתיכנס באיזה עמוד, הוא לא שואל אותך, אתה כבר לא שולט, אתה נשלט. מה הולך להיות כאן? לא יודע, לא מתיימר לדעת. יודע דבר אחד, למה השם עושה את זה? למה השם הביא לעולם את הרובוטים האלה? למה השם התיר לאלה שהורסים את העולם להביא רובוטים? אתה יודע למה? כי רובוט הוא רובוט. בינינו, אתה לא יכול להיפגע מרובוט. מבני אדם כן. לקדוש ברוך הוא נמאס שאנחנו פוגעים אחד בשני. אז הוא הביא רובוטים. כדי שאולי ישתה לנו פחות פרנסה, כדי שאולי נבין שהעולם הזה השתנה והתרסק לגמרי, ונהיה כל כך חסרים, אולי נתחיל לברך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא נפשות רבות. מתי מברכים על הנפשות? מתי משנים את הנפש? מתי מתחילים לברך אחד את השני במקום לקלל? שחסרונן, שיש חוסר, שיש לך הכל, אתה שוכח מי זה השם. שמתחיל להיות לך חוסרים, אתה נזכר, יש השם אחד בעולם. בנובה 7-10, בבוקר, שאף אחד לא יספר לי סיפורים. שאף אחד לא יגיד לי מי שם היו אותם אנשים. רובם כמעט כולם היו אנשים מאמינים, בני מאמינים. נכון, חיללו את השבת. נכון, חיללו את החג המתוק שמחת תורה. תאמינו לי, רובם כמעט כולם לא בכוונה. רובם כמעט כולם מכל החיים האלה שלא יודע לאן הובילו אותם, שלא תשפטו אותם, כי אף אחד לא יודע איפה הוא יכל להיות ביום הזה. זה שזכית שלא היית שם, אתה לא יותר טוב מי שהיה שם. זה שזכית שאתה שומר שבת, זה לא אומר שאתה יותר טוב מי שחילל שבת. אתה זכית או לא. תזכור את זה. אף פעם אל תחשוב שבגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לך ולשני לא, אתה יותר טוב ממנו. יכול להיות שיותר טוב ממך פי אלף. פשוט הוא לא זכה כמוך. זה שאדם זכה בלוטו, זה לא אומר שהוא צדיק. יש צדיק שלא זכה בלוטו ואין לו מה לאכול. אז זה לא אומר שאתה צדיק כי זכית בלוטו. ככה על כל מצווה שאתה זכית לעשות. אתה מניח תפילין בבוקר? אל תתנסה על זה שלא מניח. תגיד אבא, תודה שאני מניח. זכית להיות צנוע? אשרייך שאת צנועה. אל תראי באחרות לא צנועות שהן קליפות. היא חתיכת קליפה. אל תחשבי שזה שיש לך כיסוי על הראש, זכית, אחרת לא זכתה, כי היא לא טובה כמוך, התואה היא המנובלת. כי זה שיש לך כיסוי ראש אשרייך, השם אוהב אותך על זה. אבל הוא שונא אותך עוד יותר, כי את חושבת שאת טובה מזאת שאין לה. זאת שאין לה מסכנה, לא זכתה כמוך. לא בטוח שאת טובה ממנה. לא בטוח, תאמינו לי. תאמינו לי, יש כאלה הרבה עם כיסוי על הראש. אין להם כיסוי על הפה. תאמינו לי. לכן לפני הכל בעולם, תהיה בן אדם. בשביל זה יש תורה, בשביל זה יושבים יום יום לומדים אותה. תהיה בן אדם. אל תשפוט אחרים. אל תחשוב שאתה שופט העולם. אתה לא הקדוש ברוך הוא. תאמינו לי. אני רואה היום את הדברים שהולכים בין בני אדם, ואני מזדעזע, אני כבר אומר, כבר אי אפשר לשתוק. שאתה שותק ואתה נחמד, דורכים עליך עוד יותר. לצערי,
אתה כבר לא יכול לדבר אנשים בצורה יפה. ככל שאתה יותר טוב אליו ונחמד אליו ומסביר את עצמך יותר, ואתה יותר רוצה לרצות אותו ולתת לו הסבר מפורט ולרצות ולהסביר את עצמך, הוא מבין שאתה איזה נחנח שאפשר לדרוך עליך. ורבותיי, שלא ידרכו עליכם, כי אנשים שדורכים היום יקברו מחר. היום הוא רק דרך, מחר הוא ישים את זה מתחת לאדמה. שהוא דורך את העל, שהוא רואה שאפשר לדרוך ואתה שותק, הוא גם קובר. אל תיתנו לאנשים האלה לקבור אתכם, כי יש אנשים שצורכים עליכם ואתם מתונים, ואז הם חושבים בגלל שהם צרכו עליכם ואתם מתונים, עכשיו אפשר לקבור אתכם בחיים. תפסיקו להיות נחנחים, תפסיקו להיות אנשים. נכון, הכל מאת השם, אבל יש גם חטאת שאתה אחראי לו, שמה שעשו לך היום ושתקת, בגלל ששתקת, יש כאלה שיעשו בגללך, אלה שעשו לך, יעשו לכל אחד אחריך מחר. אתה מקבל את הביזיון שלך, אשריך, ישמע אדם ביזיונו וידום. אבל התורה היא כחוט השערה, צריך לדעת לחלק. בסדר, אני מקבל את הביזיון, אין לי בעיה. אבל זה שעכשיו אתה מבזה אותי ככה, או שאת מבזה אותי ככה, ואני כבר, כמה אני שותק לך? את מי, כמה תבזי עוד אחריי? יש אנשים שהשתיקה היא לא נכונה להם באותו רגע. יש אנשים שאסור לשתוק להם. כשאתה שותק להם, אתה מראה את החולשה ושאפשר לדרוך על עוד אלף אחריך כמוך. תאמינו לי. העולם הזה נהיה אכזר, רע, שאתה כבר לא יודע לתאר ועם מי לצפות, בין יש לו כיפה או בלי כיפה, עם זקן או בלי זקן. תאמינו לי. לכן אני אומר לכם בשיעור הזה, אם יש שאלה למי ששואל מה יהיה עם כל הרובוטים, טוב, הם לפחות בתוכנתים, גם על ידי בני אדם. הם קיבלו פקודה לפגוע. אנחנו לא רובוטים. לנו יש בחירה. ואם בחרת להיות רע, אתה רע. אל תהיו אתם רעים, אבל תעצרו את הרע. הקדוש ברוך הוא מביא את כל מה שאתם רואים היום בעולם, כדי שאולי נהיה בני אדם. כי נשארו בני אדם, אבל בודדים בעולם. ומי שלא נוח לו לשמוע את זה, סימן שהוא לא חי בעולם הזה. סימן שהוא חי באיזה עולם אחר שאני לא מכיר. אני מכיר את ישראל 24, העולם כולו 2024. והעולם הזה הולך ונהיה רע ואכזר יותר ממה שהיה לפני דקה. תאמינו לי. תאמינו לי. גועל נפש מה שהולך היום. פשוט גועל נפש למה שהולך היום. אנשים לא מכבדים אחד את השני. אנשים מתנסים אחד על השני. אנשים מבזים אחד את השני בשם האמת והתורה. אבל כתוב אמת ושלום, אהבו. אי אפשר אמת בלי שלום. אי אפשר בשם האמת לרצוח בני אדם. אבל זו האמת! אבל אתה הרגת אותו. מה, מותר בשם האמת להרוג? אבל זה האמת! אבל עכשיו הוא יתאבד בגללך. מותר בשם האמת להרוג? שיתאבדו בגללך? לא, אבל רבנו, זה ככה כתוב! אבל עכשיו ביישת מישהו, מותר לך? מה, בשם רבי נחמן? מותר לבייש? יש גם את רבי נחמן שאסור לבייש. ויש לפני רבי נחמן 2,000 שנה כמעט. שכתוב שמי שמבייש זוכה לגיהנום ולא עולה משם אף פעם. שכחת את זה? יאמן. איפה נעלם לך רבי נחמן הזה, אה? שאסור ככה לקלב לבזות ולבייש בני אדם. נו, אז מה אם אתה יודע את הדקדוק וההגיה בעל פה? אז בחור עלה עכשיו לא לתורה. בסדר, אם זה בתורה שהוא קרא בתורה והוא שגה... מתקנים אותו בצורה יפה, בצורה יפה, אהובה, מובנת. הוא חוזר וקורא שוב. אבל הוא עכשיו אמר קדיש, או שאמר חלק מהתפילה, ובלי כוונה במקום דה הוא אמר דה. דה, דה. דה, תלמד לדה, לא דה. ככה לבייש אותו. אשריך שאתה יודע את הניקוד של דה דה, יא דה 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 דה, יא לא דה. אשריך שאתה יודע את איך לימדו אותך, אה? בטח לימדו אותך, קודם כל דקדוק, אבל אתה יודע, אין לך לדקדק בן אדם לחברו, אתה לא שווה שום דבר. אז ממחר הוא יגיד דה, הוא לא יגיד דה, תיקנת אותו אשריך. אבל ביישת אותו, אין לך חלק לעולם הבא. אתה יורד לגיהנום ואינו עולה, אתה ביישת בן אדם.
מה זה שווה? מה זה שווה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני אביא רובוטים, עדיף לי מבני אדם. רובוט לא מדבר, לא פוגע, לא פוגע ברגש. רובוט לא משפיל. רובוט עושה מה מתכנתים אותו, הוא עובד, נגמר. רובוטים ביניהם לא יריבו, הם לא יתכנתו אותם לריב. בני אדם, 10 דקות ביחד לא מסתדרים, זה בני אדם. ועוד יש להם כיפה וזקן, זה בני אדם. זה בושה. בשביל זה ניתנה תורה. שנחזור, נחזיר עטרה ליושנה, להיות אנשים טובים, בני אדם טובים, מכבדים ואוהבים. מה אני מבקש ממכם בניי? אומר, הקודש קודשי מתן עדי באליהו. שתהיו אוהבים אחד את השני ומכבדים אחד את השני. אתם תראו עוד מעט אנשים הולכים הביתה. נשארים בלי עבודה. רובוטים יחליפו פה בני אדם. אתם יודעים כמה מפוטרים בכל העולם? עזבו את העולם, בואו נדבר על מדינתנו הקטנה. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה. אתה יודע כמה אנשים פה תקועים בבית בלי עבודה? כמה הם אנשים מוותרים על כוח אנושי? מביאים מכונות, עדיף להם? אני אומר לך, מכונה, אתה נותן לה פעולה, נגמר, אין ויכוח. בני אדם, מה שלא תעשה, כל הזמן מתווכחים, כל הזמן רוצים מעלה, כל הזמן יש להם תלונות. אף פעם לא טוב להם. מרבים אחד עם השני. ראיתי סרטון מזעזע של טמטום, כן? זה ודאי שזה טמטום וזה לא טרנד בעולם, כן? אבל זה רק ממחיש את המצב שלנו אליו הגענו. הראו איזה סרטון, נראה לי מישהו, איזה שבוע שעבר, זה, אמרתי, זה טמטום, כן? אבל הטמטום הזה יש לו איזה קצת עניין של, תראו לאנשים הגיעו. יש בובה מיוחדת שאתה ממש מתנהגת כילד לכל דבר. בובה כזאת, שהמציאו הסינים. והיום הסינים, בשביל לא להשקיע כסף בילדים, הביאו בובה. אז הסיני הזה אומר באחד הפעמים שהוא מדבר, אז שאלו אותו, מה היתרון בזה? אז הוא אומר, אפשר לפתח רגש גם לבובה, הוא אומר. ואז אומרים לו, אבל אתה יודע, בכל זאת זה... ואז הוא אומר, יש עוד יתרון לבובה הזאת, מה? שאף פעם לא תפגע בך, והיא גם לא תריב עם האח שלה. ושאני אמות, היא לא תרצה את מה שאני משאיר, היא לא תריב על מה שהשארתי, אני יודע מה, כאילו... כאילו, תראו... זה טמטום, כן? אבל תראו לאיזה דור הגענו. שהיום אדם כבר מבין שאתה מביא ילדים, ואתה מביא היום בני אדם, שאתה כבר מבין שכמעט 90% ממי שהבאת ומה שהבאת, עתיד להיות פרא אדם ולא אדם. כי כל הדור הזה מוביל אותך לתת מוסר ותת ערכים. לכן השם מביא את הרובוטים. כדי שאולי נבין, שעדיף להתנהג בצורה יפה ולשתוק ולהתנהג יפה מאשר להתנהג מכוער ולהיות כזה. היום בבוקר דגתי עם הבן שלי, עם שני הבנים שלי ככה בחוף הים באולגה. אני כל רגע שאני יכול לנצל עם המשפחה ועם החיים, אני מנצל. יש עת לדרוש ויש עת לפרוש. יש עת לפתוח ספר ויש עת לסגור את הספר. יש עת ללמוד ויש עת ללמד. יש עת לעשות... ויש עת לכל דבר. כמו שיש עת למטוע, יש עת... לכל דבר יש עתים. ואתם יודעים, בשעה וחצי שהיינו שם בחוף הים באולגה, ודגנו דגים, ודגנו ברוך השם, יצאו כמה דגים ברוך השם, יצאו כמה. אתם יודעים, הסתכלתי על העולם מסביב, ואני אומר, אנחנו 9 מיליון ישראלים בארץ, יותר מ6 מיליון יהודים. נדיר שאני רואה על רצועת חוף מאוד קצרה, מראש הנקרה עד היום כולל עזה קצת, כן? גם שם אפשר קצת ללכת לדוג. כן? אני כמעט ולא רואה ילדים עם הורים הולכים לדוג דגים. זה משהו שפעם אני חושב כל אדם היה, מכל מקום שהוא בא היה עושה את זה. זה תרפיה לנפש, זה התבודדות מטורפת. זה, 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 זה כיף לא להאמין, העיקר לעמוד, החוויה הזאת של הים, של הנוף, של השם, של האוויר, של הגלים, של הביחד. להיום לאנשים אין זמן לזה.
יום שישי ירדנו לים, עשינו ככה טיול על איזה מזח שהיינו בו, ועל איזה צוק שממנו ירדנו ככה, ועשינו כמו טיפוס הרים. אני אומר, כל רגע שיש לך בחיים, יש לך ילדים, תנצל את זה. פשוט היום נהיינו כל כך משועבדים, שאנחנו כל כך רוטפים אחרי, רוטפים אחרי, רוטפים אחרי, שבסוף אנחנו רוטפים אחרי עצמנו, לא נשאר לנו זמן לעצמנו. אומר רבי נחמן, אדם שאין לו שעה, איבד את האדם שבו. תראה לי היום שיש לך איזה שעה פנויה בלי טלפון, שעה פנויה בלי טכנולוגיה, שעה פנויה בלי חדשות, שעה פנויה, אני כבר לא אומר 3-4 שעות, שעה! שעה לעצמך, לאישה שלך, לילדים שלך, שעה! שעה להתנתק מהעולם, שעה! אנחנו רובוטים! אז מה אתה מתלונן על הרובוטים? אנחנו כמו רובוטים! ורובוטים שפוגעים. אומר השם, אתם רובוטים שפוגעים. אני אביא רובוטים שלא פוגעים, כי אתם גם ככה רובוטים. מה אני צריך רובוטים שפוגעים? תראו לאיזה מצב הגענו. עוד מעט לציירים לא יהיה עבודה. למוזיקאים לא יהיה עבודה. היה לי שיחה עם ירון אילן. היום כבר הזמר לא צריך להופיע באמת. יש הולוגרמה, יש AI. הוא שר לך... הוא רוקד לך, הוא עוד מעט יוציא גם דיסק בשם של הזמר, בלי שהזמר יודע שיצא דיסק שלו. לשם הולכים, לאיזה מקום? שהעולם שולט ברמה שאנחנו נהיה בכזו רמה, שאני לא יודע מי יהיה לו מקום עבודה, ואם יהיה לו מקום עבודה בפרנסה, זה יהיה נס גלוי שאתה עדיין מתפרנס בדור הזה. כי יש רובוטיקה, הכל יוחלף פה. כל הסרטים שאי פעם גדלנו עליהם בסינמה סיטי, ב-YES 1, 2, 3, 4, באות, הפגלילות, בקולנוע לב, קולנוע בלי לב. כל מה שגדלנו על זה, וראינו מטריקסים, וראינו ארנולד שוולצנגר עם, איך זה נקרא, עם העין האדומה, איך זה נקרא השרט הזה? שליחות קטלנית! זה שליחות מאוד קטלנית הולכת להיות כאן. רק השליחות של מי? של השטן. והיא קטלנית. הכל הולך להיות פה רובוטי. היום יראו כלב שנכנס למנהרות, כלב רובוטי. ראיתם איך הוא רץ? מטורף. 450 או 650 אלף דולר עולה לרכוש כזה כלב רובוטי, שנכנס לתוך המנהרות ויודע ומתברן ו... מטורף, הכל רובוטיקה. הוא אומר השם, למה? הוא אומר, גם ככה אתם רובוטים. תראה לי שיש לך שעה אחת שאתה הולך להתבודד בים. תראה לי שעה אחת שאתה חסרק איזה משחק כיף. תראה לי שעה אחת שאתה נח. תראה לי שעה כזו. תראה לי שאתה עושה לעצמך כל יום שעה, אני, רק אני והשם, לא משנה איפה. אני עם השם מתברך. אני קצת משתחרר. כשאתה רואה בית כלא, אתה אומר, יו, אני בחיים לא רוצה להיות פה. אתה צודק, להיות בבית כלא זה למות. אבל אנחנו בכלא של עצמנו. לא יוצאים מהכלא של עצמנו שעשינו לעצמנו. לכן, נתניה, קהל קדוש. היום, כמו שאתם מבינים, ככה, זה זמן מאוד לרחם אחד על השני. זה זמן מאוד לחוס אחד על השני. זה זמן מאוד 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 לתת את הלב אחד לשני, כי הקדוש ברוך הוא רוצה, תנו לי את הלב שלכם, לרובוטים אין לב. יש, אני, ככה אני לא אגיד את שמו, אני לא יודע אם מותר לי להגיד את שמו והוא רוצה שאני אגיד את שמו, אבל רבי ברק סיפר לי את זה והתרגשתי מאוד. רבי ברק הוא רואה חשבון של איזה מקום עבודה, לא משנה איפה, באזור תעשייה בחדרה. ויש לו שם עובד, יש לו מישהו שעובד שם אצלו, פועל, ואשתו עובדת על המחשב ועושה להם חשבונות. ורבי ברק אומר לו, שהוא רואה חשבון, אומר לו, תשמע, יש הרבה טעויות. תשמע, לא יודע מה, תחליף אותה, תביא מישהי אחרת במקומה. מה אמר לו? שטויות רבנו, נכנסה לטעויות האלה, נסדר את הטעויות האלה, עזוב, עזוב אותה. לא, אבל זה לא ככה, זה לא מהיום, זה כבר שנים. אומר לו, כן, אבל אם אני אפטר אותה, אני לא בטוח שתחזיק מעמד.
היא אחת שהיא קצת עם בעיות בנפש וגם בעיות כלכלה, והם לא מסתדרים, והם... אם אני אשחרר אותה, אני לא יודע אם היא תמצא, אף אחד לא יקבל אותה. אף אחד לא ירצה אותה. היא לא, אתה צודק, היא עושה הרבה טעות, נכון, היא... מקום אחר שהיא תתה, יעיפו אותה, יעיפו אותה, היא מהמרמור של ממקום למקום, שבוע אחרי שבוע. היא התכנס לדיכרון, מי צריך את זה? אומר לו, כן, אבל אתה בינתיים, אומר לו, שטויות, אני אסתדר. העיקר שלא תפגע בעצמה, העיקר שיהיה לה בסדר, עזור. נסדר את הבעיות שלה. תראה איזה בחור. אומר, אני אשלם לה, אני אתן לה טעויות, שטויות, אבל נראה לך שאני אפטר אותה? נראה לך שאני אגרום לה להתאבד? מה פתאום, עזוב, עזוב, עזוב. שטויות, אומר, זה מלאכים יש בעולם הזה, מלאכים. עדיין יש מלאכים. אני אומר לכם, יש... מסתכל לפעמים על אנשים, הלאה, אם... סליחה שאני אומר לכם, הוא לא מרחם על אשתו. אין לו רחמים על אשתו. תזכרו, מי שלא מרחם על אשתו, לא ירחמו על הבת שלו. תזכרו את זה. אתה, תזכור כל החיים. לא תרחם על אשתך, לא ירחמו על הבת שלך. לא, ואני לא מקצין, לא מדבר על נשים שיתחזרו לגבר, לא. מדבר על אישה טובה שיש לך. מי שאין לו אישה טובה, אני לא יודע, אל תתחזר גם אליה, כן? אל תתחזר לאף אחד. אבל אני מדבר לבריאות, יש לך אישה טובה, יש לך אישה טובה, היא לא מושלמת, אבל היא טובה. מה אתה מתחזר אליה? יש לך, השם ייתן לך בנות שיתחזרו אליהן. זה לא יהיה מתנה הבת שלך, זה יהיה עונש שלך, שמה שעשית יחזור אליך. את יש לך בעל, מה את עושה לו? מה את עושה לו? מה את מתעללת בו? מה את עושה לו? השם ייתן לך בנים, כדי שמה שעשית לבעלך יעשו לבן שלך. תזכור את זה. כל העולם הזה זה מידה כנגד מידה. יצאת מהמקלחת, תרים את המגבת שלך, מה קרה? למה היא צריכה להתכופף כל שנייה? למה היא צריכה להיות? אתה מה, מה, מה אכפת? לא אמרתי לך עכשיו, אשריך שאתה גם עוזר ומנקה, אבל עכשיו לא עשיתי אותך איזה פועל ניקיון. אבל לפחות יצאת מהמקלחת. וואלה אחריך, למה אתה זורק את המגבת? זורק את... וואלה, תרים את המגבת. תתלה אותה בחזרה דקה, מה קרה? תרחם עליה קצת, פחות תתכופף. מה, למה לא? היית רוצה שהבת שלך תתכופף כמו אשתך עכשיו? לא. תמיד תחשוב, מה שאני עושה לה, יעשו לילדה שלי. תזכרו את זה. תזכרי את זה. מה שאת עושה לבעלך, יעשו לבן שלך. מה שאת גומרת את הבעל שלך ועושה לו מרור, יעשו לבן שלך. מחר הוא יקבל אישה בדיוק כמוך. ואז את תביני כמה התראה דרכה. תזכור מה שאתה עושה היום יחזור אליך מחר. בשביל זה יש רובוטים בעולם. כדי שתפסיק לעשות רע. כדי שלך פחות הזדמנות לעשות רע. כדי שאולי מהחוסר והרע שלך, אולי תחשוב קצת יותר טוב, אולי קצת תבין כמה אתה רע, אולי תבין, אולי תזכה להבין. נסתכל על אנשים באים ואומרים, מה זה חרדי, זה לא חרדי, מה אתה רבותיי, מה... תפסיקו עם המילה חרדי חילוני. גם אני אומר לעצמי להפסיק. כשאני אומר את זה חרדי חילוני, סתם אני נותן לכם כדוגמה, אבל אני באמת אומר, אין דבר כזה חרדי חילוני, רבותיי. אני אומר לכם. אני אומר לכם. מה זה חרדי או חרדיה? מה זה חרדי? מה זה חילוני? אני אומר לכם, אתם רוצים לשמוע מה זה חרדי בעיניי? בעיני התורה? בעיני גמרא שבת, למד א', דע לחסן אל חברך לא תעביד? אתה רוצה לשמוע מה זה תורה? מה זה פרקי אבות שעזבנו את הפרקי אבות הקדוש הזה? אנשים הם לומדים, לא יודע, גורסים סודות. פרקי אבות, תלמד פרקי אבות איך התנהגו אבותינו. זה יותר טוב מכל ספר בעולם. לומד לי סוד, לא יודע פשט. לומד לי קבלה, לא יודע הלכה. הורס את כל התורה, כופר בכל התורה שמתנהג ככה. יש פרדס בעולם. גמרא חגיגה י"ד, גמרא ירושלמי חגיגה. אומרת הגמרא ארבע לולו פרדס. יש פרדס, יש פי, רש, דלת, סמך. קודם כל פשט אבלה, תגמור את הפשט. אחר כך תעלה לרש, לרמז. אחרי הרמז תעלה לדרש. סיימת עם הדרש? זה כמה שנים זה? תתעסק בסוד. הוא עוד לא התחיל א' ב'. יש לו עדיין פג'ורה,
והוא כל היום לומד לך זוהר. איזה זוהר? זוהר הרגוב, יא טמבל. זוהר. רבותיי, לפני מושגים חרדי חילוני תהיה אדם ולהיות בן אדם, זה לפני שיש לך כיסוי ראש, תחסי את הפה. לפני שיש לך כיפה על הראש, שמח אנשים ותעלה ותרים אותה מעל הראש שלך, שיהיו לפניך ומעליך. זה כיפה אמיתית. זה כיפה על הראש אמיתית. לא כיפה על הראש ואתה מנחית אנשים. כיפה על הראש ואתה מרים אנשים. לכן הכיפה על הראש. שומר שבת, יש לו עונג שבת, ברוך השם. אבל זה דתי, שבגלל שהוא שומר ואחר לא, הוא יורק עליו, מבזה אותו. מה זה שווה שאתה שומר שבת ויורק על מי שלא שומר שבת? מה זה שווה שאתה שומר שבת ומבזה את מי שלא שומר שבת? מה זה שווה שאתה שומר שבת וכל מי שלא שומר שבת אתה רוצה לשרוף אותו? רבי שמעון בר יוחאי עם רבי אלעזר בנו ישבו יוד בית שנים במערה. 12 שנים במערה. זה לא סיפורים באלמה. גמרא. אומרת הגמרא, רבי שמעון בר יוחאי ובנו רבי אלעזר בן רבי שמעון ישבו יוד בית שנים במערה. לאחר יוד בית שנים יצאו מהמערה. קדושים. רשבי, זה קודש קודשים. זה... מי שלא הרגיש את הקדושה של רשבי שהיה אצל רשבי, צריך להתחיל לעבוד על הקדושה שלו קצת, כי גם הכי חילוני, הכי רחוק אצל רשבי, מרגיש שמשהו בוער לו בנשמה ובנפש. רשבי זה קודש קודשים. תנא אלוקי. אי אפשר להסביר את זה במילים, בטח לא בדקה אחת בנתניה. ורשבי יוצא מהמערה שלו עם הבן שלו. מסתכל על זה, מסתכל על זה, אומר מה זה? זה צריך להישרף, זה צריך לשרוף אותו. זה צריך להישרף, זה שישרף, זה לשרוף אותו. רשבי היה לו אהבת השם, קינה להשם. האמת! איש אמת היה רשבי! אמר לו הקדוש ברוך הוא, נשמה שלי, רשבי, כנס, כנס למערה עוד חוד, עוד שנה, כנס למערה. למה אבא? אמר לו, אתה קדוש ושמך קדוש, ואין קדוש כמוך רשבי. אבל אם אתה עם הקדושה שלך ועם הקדוש שלך שורף לי אנשים, אני לא צריך את זה. כנס למערה עוד שנה. רשבי קודש קודשים. יש כאלה כמה עוקבים, רוצים לראות איפה לא בסדר אמרת. הם לא מסתכלים על מה שאמרת, הם מסתכלים, הם רואים אותך כדי לראות איפה אמרת לא בסדר. יש כאלה כמה מיץ של איזבל. שלא יהיה אי הבנה, רשבי קודש קודשים, תנא אלוקי קדוש, אני עד היום, אחד המקומות הכי אהובים עליי, לקרוא על רשבי זה, אבל זה הגמרא כתבה, לא רונן שאולוב. 12 שנים ישב במערה, התקדש, שרף, מלאך השם. אבל אומר השם, אני לא מרשה לך לשרוף אחרים. הם לא קדושים כמוך, זה לא אומר שהם צריכים להיות גחל. תתקן אותם, תסביר להם, תתפלל עליהם, תדבר איתם. אל תשרוף אותם כי הם לא קדושים כמוך, אל תשרוף אותם כי הם חוטים. איך אמרה ברוריה לרבי מאיר בעל הנס? רבי מאיר, תירגע, לא ככה מדברים. מה קרה? אל תקלל אותם, אל תגיד איתם וחוטים. אל תגיד שהם ימותו החוטים האלה, זהו מספיק, נגמר הסיפור של החוטים. איתם חטאים. תגיד שהחטאים שלהם ימותו. הם שישארו חיים, אבל מה שהם עושים, המעשה שלהם ימות, לא הם. היום בן אדם עשה טעות, תמות, תשרף, אני אשרוף אותך, גיהנום, אפיקורס. ככה מדברים לאנשים, ככה מדברים לבני תורה. אמר משפט, היה מילה שלא מוצא חן בעינייך, זהו. מה? מה זה? זה דרך ארץ? זאת תורה? חילול השם, זה כפירה, זה אין תרופה למכה שאדם כזה הולך לקבל. אז אם אתה לא הבנת אותי נכון, או שלא בדעה שלך כמוני, או שנראה לך שטעיתי ושגיתי, אתה שורף אותי? זהו, אני פסול, אני כבר גוי, אני לא יהודי, כי לא הבנת אותי נכון, או שדעתי לא מתאימה לדעתך,
רבותיי, אין פנים, זה לא פנים, יש 70 פנים לתורה הזו. וכל אחד מסתכל עליה מזווית שונה, מבין אותה מזווית אחרת, בדרך שונה. מה העיקר שלה? מה האמת שלה? להיות איש אמת? היא אמת. אני שונא את זה שאומר לך, אני איש אמת. איך שאומר לי איש אמת? אני יודע, חולה מלחמות ומחלוקת. רוצה לרמוס את כולם, רק אותו, מגלומן. אני איש אמת, אני האיש של האמת. אתה מת, אתה לא איש. אתה יכול להיות אמיתי. אתה יכול לומר את האמת. איש אמת זה הקדוש ברוך הוא, והלוואי שנכוון לאמת כי כתוב, והאמת תהיה נהדרת. אז הלוואי קצת תיגע באמת. אבל האמת הזאת יש תנאי הכי היקר, שלום. אמת והשלום, אהבו. אסור לך לרצוח בשם האמת. יש לי בחור שאני מכיר, הוא איש אמיתי, אמת. באמת שלו רצח חצי בית כנסת. אתה לא גבר, אתה לא אוסולניק, אתה ככה, אתה ככה. אתה הפרעת, אתה עשית, בגללך ככה, לקחת, הלכת, מלך בפנים. אחר כך מה אומר לך עוד לך? רבנו, אני אמיתי, אני לא יכול, אני ככה, אני דוך, אני אמיתי, רבנו. אני ישר, אני רבנו, אני לא רבנו. אני לא נחש, אתה הנחש הכי גדול. מותר לך להגיד את האמת, אתה חייב להגיד את האמת. אבל יש תנאים להגיד אותה. לא אמרתי לך תשקר. רק עכשיו יש שאלה אם צריך להגיד אותה. כי צריך להשיג את האמת עם השלום. לא אמת ומלחמה, אמת ומתאבד, אמת ופגעת לו בבן, אמת ופגעת לו בחיים, אמת ופגעת לו בפרנסה, אמת ופגעת לו במשפחה. תנסה להשיג את האמת עם השלום. נכון, לא תמיד אפשר, אבל עד שאתה לא מנסה להשיג ולהצליח 1,000 פעמים, אל תפסיק לנסות. כי האמת והשלום יאהבו. לא, אבל אני כזה, אני אמיתי. אבל אתה הרגת אותו עכשיו. היית תופס אותו בצד בארבע עיניים, כפרה עליך ככה וככה. לא, אני לא יכול, אני כזה. אני, אם יש לי, אני ישר אומר. נו, אתה ישר אומר, אתה גם ישר לגיהנום ולא תעלה משם אף פעם. מותר לך להלבין פני אנשים? 1,400 איש מתו, תראו איך אנחנו נראים. מזועזעים, זה זעזוע לכל החיים. 1,400 איש. כל יום ביסו לנו על כמה? בהתחלה על 800, אחר כך על עוד 200 ועוד 100. כל יום עילו ב-50 ועוד 100 ועוד 50. רבי עקיבא ביסו לו כל יום על 800 איש כמעט, תלמידים שלו שמתו. כל יום עוד 800. רבנו, אתה יודע, 756 את הקדושים לא קמו בבוקר. מה? מי השמות? שלוש שעות רק לקרוא שמות מנפטר. לאיזה הלוואי הולכים? כמעט 800 איש מהתלמידים שלי. איפה? אני לא יודע איפה אני הולך. מה, מה, כולם צריכים לקבור מהר, עשו חכות. כולם צריכים לקבור, איך נקבור אותם? בהמוניות? בעוד איפה נענה? 800 איש כל יום. על מה? היה להם תורה. למדו תוירה, הם לא למדו ישו. הם לא למדו אסלאם. הם לא למדו ברית חדשה, וגם לא למדו ברית, לא יודע של מי. הם לא היו כמרים. הם היו תלמידי חכמים, יו, יו, מתנדנדים, יודעים תוירה באלפי. אבל לא היה להם כבוד. לא נהגו בכבוד אחד כלפי השני. משהו לא התאים לו, הוא קטל אותו, במקום ויכוח לגיטימי של בני תורה. לא רבנו, אתה לא צודק כפרה עליך. לא, לדעתי ה... אתה לא זה, בוא אני אראה לך ככה. מתווכחים בתורה זה יפה. יש מחלוקת של השם שמיים, יש ריב יפה לשם שמיים. יש אנשים משחקים קט רגל, אתמול היינו כל החבר'ה שלנו בארגון קט רגל, אנחנו משחקים פעם, באף פעם. אתמול שיחקנו, פתאום מגרש לידינו, גם דתיים רבו, מה זה ריב? מה זה ריב? הגיעו למצב של ידיים בקט רגל, כולם כיפה וזקן וציצית. אני צרחתי, יא, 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 עצרו. ראו אותי, אמרו, רבנו, רבנו, הרב לא נעים. אמרתי, חבר'ה, מה זה? אתם לא מתביישים? בשביל כדור אחד מסריח, אתם מאבדים את היהדות שלכם ואת התורה? בשביל מי יפקיע, מי ינצח, מי לא? בשביל זה אתם מאבדים את התורה היפה?
פוצצו את הכדור, לכו הביתה, אל תיפגשו שנתיים, כנסו למערה, עדיף לכם מאשר ליהנות ולהתענות כל החיים על מה שאתם עושים פה אחד לשני, הורגים פה אחד את השני, זה שווה את זה? תתביישו, אני מתבייש בשבילכם, אני אוהב אתכם, לא מכיר אתכם אישית, אוהב אתכם. אם אצלי פה במגרש יש פה 4 קבוצות, אם אחד יריב פה עם השני, אין קט רגל בחיים יותר או שהוא לא יהיה יותר. נראה לכם? שאנחנו בשביל ליהנות שעתיים, קצת לעשות כיף, אנחנו ניתן שמישהו ילך מפה פגוע עם דמעות בעיניים? אם זה היה כן, עם דמעות לא. וואלה, הם התיישבו. מה זה התיישבו? ראיתי שהם חצי שעה התיישבו, אנחנו שיחקנו עדיין, שיחקנו איזה שעתיים? אל תראו אותי ככה, כן, עם כל המשקל הזה, אני עדיין יש לי בעיטות, השתבח שם עולם. ראיתי שזה ככה, אמרתי, רגע, הלכתי אליהם, אמרתי, חבר'ה, אני רוצה שתבואו כולם ביחד. כולם איזה 20 מי שהיו, בוא. אמרתי לו, גם לך אני קורא בו, גם אתה שם בו, בוא לפה, בוא. תקשיבו לי טוב. עמדנו ככה מעגל, תקשיבו לי טוב, אמרתי להם. אני אוהב אתכם, אני לא יותר טוב ממכם. גם אני, יש לי, אם אני יודע, יש לי דברים, תיגע לי בילדים, תיגע לי בתורה שלי, אתה תוציא אותי מדעתי, אני אומר לך. ידע צדיק נפש באמתו, אני לא צדיק, אבל בשביל להיות צדיק, או להיות מישהו פעם, צריך לדעת איפה אתה חלש. אני יודע איפה אני חלש. אם תתחיל לבזות התורה שלי או את הילדים שלי, אתה תוציא אותי מדעתי, הנה אני אומר לכם פה, אני לא מתבייש במה שאני. אני מודע למה שאני. אמרתי לכם, אני אגיד לכם את האמת, אני פה אין לי מה להיות עצבני עליכם. אני כאוב עליכם, אתם יודעים למה? תחשבו שאני חילוני, הנה, אתם אומרים לכם לבוש חילוני. רק הכיפה, בסדר, תחשבו שאין כיפה. הנה, אני חילוני, בסדר? אתם יודעים מה הייתי חושב עליכם? גועל נפש. איך, לא הייתי רוצה ילדים כמוכם. לא רוצה דת כמו שלכם. חשבתי שדת זה דבר יפה. אחווה, שלום, ראות, כבוד. ואהבתי לרעך כמוך, אחיך, שמע, חרטא אתם, מה אתם רבים, מכות, מקללים, מגדפים? איזה חילול השם, אמרתי להם. יש לכם פה מישהו שעושה תמיד בעיות? תעיפו אותו יפה. או אל תשחקו. תחליפו מקום, אל תודיעו. בגלל אחד שאתם טוענים שהוא לא בסדר, כולכם יורשים גיהנום. ואם זה לא אחד, חצי ממכם לא בסדר. או שתפלו בעצמכם, או שתבינו, או ש... לאבד את העולם הבא, לאבד את העולם הזה, להנש כאן בגלל כדור במוצאי שבת? אתם משוגעים? זה דרך ארץ. מי צריך תורה כזאת? בקבוצה השנייה, חבר שלך, הביא גול, הפסעת? לך תחבק אותו, זה דרך ארץ. תמיד תחשוב, שמסתכלים עליהם מהצד, איך אני מתנהג עכשיו במגרש. מה יחשבו עליי, דת יפה או לא דת יפה? הייתי רוצה בן דתי כזה או שלא הייתי רוצה בן דתי כזה? תכבדו אחד את השני. לא באים לפה לריב, באים לפה לשחק, קצת להוציא אמוציות, קצת להוציא את הזיעה, ליהנות קצת, להשתחרר. לא בשביל לשחרר את הבוקס אחד את השני. אני אוהב אתכם, לא שווה, חרם. חבל על התורה, חבל על היהדות, חבל על הזמן. אוהב אתכם, שבוע טוב, הלכתי. וואלה, לא עבר איזה 10 דקות, אלה שרבו, התחבקו, שיחקו עוד שעה בכיף. יצאו החוצה, תודה רבנו. מה תודה? מה זה יהדות? מה? יהדות זה קודם כל בוא נהיה חברים. לא, אתה לא בדעה שלי, אני אקח אותך לבית דין רבני. תגיד לי, אתה דפוק? שרו, סיפר לי, תקשיב, רנצ'וק סיפר לי מישהו. עשה אירוע. בר מצווה לבן. אמיתי השם עדי. הייתי באירוע. חסר שהיה בא אליי, מי מלא? ואבאלה. יש לו מזל שלא פנה אליי. חצוף כזה מעולם החצופים, מזובל כזה שלא ברא השטן. אירוע בר מצווה. תקיעות שופר. כולם שמחים. מי שעשה את האירוע, זה איזה רב מוכר. לבן שלו עשה בר מצווה. מה הוא מזמין בדרך כלל הרב? חברים, משפחה. וגם כמה רבנים מכובדים שהם חברים שלו. בא איזה אחד שהוא גם רב, הביא איתו איזה מישהו שהוא הביא איתו. בסדר, הוא הביא אותו. נגיד, הזמנתי אותך לאירוע שלי, ואתה הבאת החבר שלך. החבר שלך הזה מקולב. מה הוא אוהב? מלחמות. הוא איש אמת. אתה לא יודע מה קרה. שולחן רבנים יושבים, ההוא שגם מוזמן הביא את החבר שלו, החבר שלו אז פנים באמצע אירוע,
שהוא לא מוזמן אליו. לא מוזמן. קם לרבנים ואמר להם אחד אחד, אתה אפיקורס. אתה התורה שלך לפח, אתה יורש גנום. אתה, יש מצווה להוכיח אותך ואני מוכיח אותך. תגיד לי, מי אתה יסמרטטת? מי אתה יסונה השם במסווה אוהב השם? מי אתה ילו אדם, יפרה אדם, ימחבל נאצי? מי אתה? באירוע לא שלך, באירוע של מישהו אחר, שאתה לא מוזמן, אתה מרשה לעצמך לבייש את המוזמנים של בעל האירוע, לצייר את בעל האירוע, לצייר את האורחים של בעלי האירוע, לצייר בני אדם ביום שמחה, ואתה חושב שאתה איזה מלומד, בן תורה, בן אבלה, גרמני, זה לא יהדות, זה גם לא נצרות, זה מחבלים עם כיפה וזקן. בגלל אנשים כאלה יש 7 לאוקטובר. לא בגלל אלה שסוגרים צמתים, אלה 10%. מהם השם לא מצפה, הם לא בני אדם, הם ערב רב. בגלל אנשים שנראים תורה, נראים יהודים, נראים צדיקים, והם תמאים, השם שורף את הארץ. מניח תפילין על היד. מנשק, תדפות שריך שאתה מנשק תפילים. מתי נשקת לאבא שלך את היד? מתי לקחת לאבא שלך, נשקת לו את היד, מתי, אה? אומר הקדוש ברוך הוא, שריך שאתה מנשק קוביה כפרה עליך. יש פה יד בשר ודם של אבא שגידל אותך כל החיים. מתי נשקת את היד הזאת? מתי? מתי? מתי אמרת אבא, כפר עליך אבא, על היד שלך שגידלה אותי אבא. על היד הזאת אבא שכל החיים החזיקה אותי. על היד הזאת שעבדה בשבילי אבא, כפר עליך. מתי נתת בוסות ככה, אה? אבל לקח בתפילה ליד כולם, והיו לתדפות בעניניך, מעניניך. שפל שכמוך. שחק אותה, נשקני. נשוקים. אחרי התפילה בטח הולך לי למאפייה לקנות נשיקות, אה? אך. לך, לך, קח את היד של אבא שלך, תעזור לו, לך. לך, תעשה לאבא שלך טובות עם היד שלך, לך. לך, לך עם היד הזאת, תעשה חסד לאנשים. תנשק לאנשים את הידיים, תקל להם על הידיים. לפני שאתה מנשק את התפילין, צדיק שלי. מניח תפילין על היד. תבח שמו לעד. המצווה הכי יפה ביהדות זה תפילין. אבל אחרי רבע שאתה מרביץ לאנשים עם אותו יד, אתה לא מתבייש. אתה חושב שהשם יגיד לך אשריך על התפילין? הוא ישרוף אותך על זה שאתה מצד אחד מניח על היד הזאת קדושה, ועם היד הקדושה הזאת אתה מכה בני אדם, שזה הדבר הכי תמה והכי שנוא אצל השם. שלוש תפילות ביום הוא עושה, שתבח שמולד. יש כאלה נשים, שלוש תפילות ביום, לא רק אחד ביום שהיא חייבת. שלוש תפילות. היא מחמירה. אשרייך שאת מתפלת 3 פעמים צדיקה. אשרייך. אבל שזה לא יבוא על חשבון שעם הפה הזאת מקלל את בני אדם. עדיף אל תתפללי מאשר לקלל כל היום. לא, אני מתפללת 3 תפילות, ככה אני ראיתי בספרים. את אישה, את מותר צריכה פעם. אני מה, לא אכפת לי שאני חייבת, אני רוצה, מותר לי. ברור שמותר לך. הלוואי הצדיקה שאת עושה את זה, אשרייך, אני מקנה בך, שבתור אישה את עושה 3 תפילות ביום. אשרייך, אני מקנה בך. אבל הפה הזה שמתפלל הוא גם פה שמאחל טוב, או שיש לך איחולים רעים, את קוראת לאנשים בשמות גנאי, ואת, אה? אה, את גם מניחה תפילין? לא
לא, אני מתפללת, אבל עם הפה הזה את גם הורסת, מקללת, מאחלת, מאיימת על אנשים, יא נבלה. למי את מתפללת? למוחם. טוב שאתה לוקחת שטיח ועושה אללה, שם, אללה, אללה. אשריכם נשים למעלה שאתם מתלבשות צנוע. אשריכם. אשריכם. אין יותר שמח מני שבת ישראל היא צנועה קדושה וטהורה. אבל אני מבקש ממכם, לפני שאתם צנועות, לפני שאתם צנועות בלבוש, בכיסוי, בכל הרחבים האלה, היום יש... לפני שאת, ברוך השם, צנועה. ככל שאת יותר צנועה, אני בתור יהודי יותר שמח. השם עדי. אני כל החיים שלי נלחם על צניעות בת ישראל. כל החיים שלי זועק על הצניעות בת ישראל. אבל הבנתי שלפני שאת צנועה, תהי צנועה בפה שלך. תהי צנועה בדיבור שלך. מה זה שווה שאת לבושה, לא יודע כמו מה. צניעות היא מלא, 9 שכבות, אבל אין לך מחסום, אין לך שיניים בפה. אוכלת אנשים, מה זה שווה? מה זה שווה? מה, אתה יודע, אני לומד זוהר! בזכות הזוהר! ראיתי איך אתה מתנהג, אבל היה זוהר! תהיה זוהר לאנשים לפני שאתה לומד זוהר. תעשה לאנשים זוהר בחיים לפני שאתה לומד זוהר. יש עיקר בחיים, רבותיי. יש עיקר תפל, העיקר להיות בן אדם. כל היתר תפל. כל היתר אפשר, אבל יש עיקר. תהיה בן אדם. אחרי זה כיפה זקן, כיסוי, זוהר. כי התורה ניתנה בשביל שתהיה בן אדם. ואם אתה לא מקבל את זה, אתה כנראה מנובל כזה. לא, רבנו, אני שומר שבת, אל תראו אותי ככה. אתה דואג שאנשים גם יהיה להם בשבת מה לאכול? רק לך יש. רק אתה, יש לך שבת, יש לך, אתה דואג שיהיה לך? לא, יש לי הכל, רבנו, אתה לא יודע, אני קונה פיצוחים כל שבת. אני מענק את השבת, רבנו. אני עשי שבת והנפש, רבנו. אני ארבע סעודות כולם מלווה מלכה, רבנו. אשריך על מלווה מלכה. יש לך שכנה בשכנה בשם מלכה, אין לה מה לאכול, דאגת לה? דאגת לה? לא, אתה יודע, הם לא, הם ככה, הם כופרים. ממורים, מומר להכיס. שכן שלך? כן. הזמנת אותו פעם שבת להראות לו מה זה שבת? לא! שתזמין! תזמין אותו, תראה לו מה זה שבת. לא, אבל הוא לא! עוד פעם אתה מהיר, עוד פעם הוא לא. מה אכפת לך מה הוא לא? אתמול בשבת דרשתי בית כנסת רשבי בחדרה. היה לי דרשה ב-4:30 עד 5:35. כל הדרשה אמרתי להם. אם באתם לבית כנסת להחריב למישהו נפש, או להקים מישהו מהכיסא שלכם, או להדיח מישהו מכאן שלא יחזור לפה 50 שנה, או לעת שימות אפילו לא יחזור, אל תבוא לבית כנסת. אם באת להעיר הערות, אל תבוא לכאן. אם באת לפה לריב עם אנשים, מי יודע את ההלכה היותר טוב, ולפי מי עכשיו נוהגים, אל תבוא לשם. לא צריך. לא צריך תורה כזאת. השם לא רוצה תורה כזאת. השם רוצה תורה של בני אדם. לא תהיו בני אדם, אני אביא רובוטים. עוד חסר שרובוט יתפלל. לכן קהל קדוש, לפני שאתה מדגדג באותיות ובהגיה ובניקוד, לפני שאתה מתקן בית כנסת שלם, תבדוק שאתה לא מבייש בני אדם. לפני הכל בעולם תהיה בן אדם. לפני הכל תדע לך תהיה בן אדם, כי לשם כך ניתנה התורה לאדם, כדי שנהיה בני אדם. זהו. לשם כך לומדים אותה? לשם כך התכנסנו כאן היום וגיל המתוק צפניה, כינס אותנו ל-30 של אמא שלו, כדי שהיום נלמד להיות אנשים. כדי שתבין וכולנו נבין, כולל אני בעולם, שלפני הכל בעולם, יש לנו ציווי, בשביל זה כל התורה ניתנה. וזה להיות אדם, בן אדם. אני אומר לכם רגע לפני שאני יוצא אחרי השעה המתוקה שלי איתכם.
אם היום אני הייתי ראש ישיבה, אם אני הייתי היום ראש כולל, וחייל היה נהרג בעיר שלי, כל הכולל והישיבה שלי, יום יום, כל התפילות, כולל דברי תורה, היינו עושים רק שם. כל שיעור, כל תפילה, כל התורה, רק שם. זה קידוש השם. זה הכרת הטוב. זו תורה. זה להיות מקיים את מה שלמדת. זה להצדיק את הלימוד שלך בבוקר. אבל חייל מת בעיר שלך, ואתה מבחינתך או כלום, כי הוא היה חילוני. חייל נהרג בעיר שלך, במקום שאתה גר בו, לומד בו. ומבחינתך, מה אני מכיר אותו? ואתה לא הולך לשם לנחם את המשפחה שלו, ואתה לא רץ לשם לעשות נעים יותר להורים שלו, ואתה לא הולך לשם להתפלל איתם ולהראות להם פנים יפות של התורה. אתה כפוי טובה. כנראה שהתורה שלך זה סתם תורה. לא למדת אותה לשמה, לא למדת אותה בכלל. אין לך מושג מה למדת היום בבוקר בכולל שלך. חייל הזה מהעיר שלך הלך לעזה לשמור עליך. עליך עם הספר, כן. עליך הלך לשמור. בשביל שאתה יישב פה תלמד. ואם הוא גר בעיר שלך והלך, ואתה לא הולך לנחם את המשפחה שלו, אתה לא הולך לאמא המסכנה שלו, ומבחינתך זה לא נחשב, מי צריך, מיותר, אתה עוד מזלזל. אתה המזולזל המנובל הגדול ביותר בעולם. כי אין לך כבוד לאחים שלך, אין לך כבוד לחיילים שלך, שהגנו עליך בנפשם ובגופם. אין לך כבוד לבני אדם, כפוי טובה שכמוך. אם אני הייתי ראש ישיבה, אם אני הייתי ראש כולל, והיה לי מקרה כזה, או שני מקרים כאלה, הייתי מחלק את התלמידים שלי, שתפילות, שיעורי תורה, לשבת עם ההורים, ללמד, לעזור. הייתי מראה להם מה זה התורה היפה, שהבן שלכם לא הלך סתם, גם לא לחינם, בטח לא למען אוכלי חינם. כי אם הלך הבן שלכם, והוא הלך בשביל שאני אמשיך ללמוד, אני עכשיו יישב פה ילמד בשבילו, ויישב איתכם, יודה לכם, ויגיד לכם תודה, שהבן שלכם כבר לא יחזור אליכם בשבילנו. אני לא כפוי טובה. זו תורה. חרדי אמיתי, הולך לסוכות אבלים של חיילים, מקדש שם שמיים ברבים, מרחבק את ההורים, משלים מה שחסר להם, אוהב אותם, מודה להם על זה שהבן לא יחזור, והוא לא יחזור. ואני יודע שזה אולי יחזור גם בשבילי. הוא הלך מפה בשבילי. אני אף פעם לא אשכח לכם את זה, שלחתם את הבן לשמור עליי. זו יהדות. זו תורה. זה להיות יהודי פשוט, אבל להיות יהודי. ללמוד זוהר ולקלל אנשים. ללמוד תורה ולחפש כל היום מזבל ואפיקורס. ללמוד רבי נחמן ולהגיד לכל רב שני שהוא מפורסם של שקר. זה תורה. זה כפירה. זה דרך ארץ. אין בה שום דרך ארץ. וזה גם לא דת. כאלה? זה לא דת. זה כת. ומכתות כאלה? ואנשי כתות כאלה. אנא אחרי השיעור הזה נתניה תיזהרו. אם פגעתי במישהו כאן, כולל בבית, כווה שפגעתי בול. זו הייתה המטרה שלי. הלוואי שהבנו את השיעור הזה. ומי שלא מתאים לו השיעור הזה, יש גן חיות, יש קנגרו, שיקפוץ איתם ביחד. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לגיל צפני המתוק שהזמין אותי לכאן. אני מודה על הזכות שניתנה לי לדרוש שיעור כזה חשוב בתקופה כזו חשובה וחשוכה. אני מודה לכם על הזכות שהייתה לי כאן לדרוש מולכם. אני, לפני שאתם יוצאות ויוצאים, אני רוצה ממכם שלושה דברים.
לפני שאתם הולכים. בבקשה ממכם, זה מאוד חשוב לי. אחד, אני מגיע לנתניה הרבה. לכל עיר כמעט בארץ אני מגיע פעמיים ביום, לפחות שקלה של 3-4 פעמים ביום אני יוצא לשיעורים. בבקשה ממכם, מי שרוצה להמשיך לשמוע את השיעורים שלי, ולדעת מתי אני מגיע לעיר שהוא גר בה, פשוט תוציאו טלפונים. אני אתן לכם מספר טלפון, תשמרו בזיכרון, שלחו למספר הזה הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר. יצרפו אתכם. כל פעם שאני אגיע לעיר שלכם, אתם ראשונים לדעת יום, יומיים, באותו יום, לפני, לא ישגעו אתכם. רק בעיר שאתם גרים ונרשמתם, שיש שיעור תורה שלי, ואתם רוצים לבוא לשמוע אותי, אתם תהיו מעודכנים ראשונים. מי שרוצה, אנא ממכם, אני אשמח לראות את הפרצופים היפים שלכם, תוציאו טלפון, תשמרו את המספר שאתן לכם. המספר הוא 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין, רוצה להזמין שיעור תורה למדרשייה, לבית כנסת, לבית, לכל מקום, לכל אתר ואתר, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, להשכרה, ל-30, ל-7, לשנה, לכל מטרה, זיכוי הרבים, לרפואה, לכל מטרה, בכל נושא שתבחרו, או כמו היום, שאלתי את גיל אם אני יכול לבחור את הנושא בכל זאת, כי הכנתי שיעור יפה, אמר לי באהבה רבנו, אז אני מודה לך ואני מקווה גילוש שלא הכזבתי. מקווה שהשיעור היה נכון וטוב. אתה יודע מה, יש לי הרגשה, לא מכיר את אמא שלך, לא יודע מי זאת אמא שלך, אבל יש לי הרגשה, כי אם דרשתי את זה כאן לעילוי נשמתה, הרגשה, לא אומר שזה נכון. מאמין שזה נכון. אני מאמין שאמא שלך הייתה בדיוק השיעור הזה. קודם כל בן אדם אחרי זה הכל. לא יודע, אולי אני טועה. ככה מרגיש לי שאם השיעור הזה דרשתי אותו כאן למענה, סימן שהיא קודם כל הייתה כזאת. קודם כל בן אדם וטוב, אחרי זה כל היתר. מקווה שכיוונתי לאמת. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה 052-977-1033 לעדכונים 050-63-222-63 גם לפני 050 זה לעדכונים 63-222-63. רגע, אל תלכו, דבר אחרון להזמנת שיעורים 052-977-1033. קהל קדוש, נתניה, אני רוצה להודות לכם שהייתם, נשארתם ושמעתם אותי. אני אוהב אתכם נתניה, תודה רבה לכם על הכל. אני יוצא מכאן להצעת נישואים של ילדה יתומה שהיום מציעים לנישואים, והיא ילדה בלי אמא ובלי אבא, מציעים לנישואים בלי הורים. היא לא יודעת מזה. היא ילדה שמאוד קרובה אליי, ילדה יתומה שגדלה אצל הדודים שלה. היום בחור מציע לנישואים, ובעוד 3 חודשים הם מתחתנים. אני בחיים שלי לא ביקשתי לא תרומות ולא התרמות ולא כספים. בחיים לא ביקשתי הוראות קבע, החתמות ודמי כניסה. אין אצלי בדברים כאלה. אני לא שם, אני נגד הדברים האלה. לא, אתה יודע, לא נגד, לא בעד, לא יקרה אצלי. אבל שיש לי מקרה כזה מסוים, כבר בחצי שנה האחרונה, שנה האחרונה אולי רנצ'וק, אני לא בטוח, אבל שיש מקרה כזה של איזה מישהו צריך להתחתן, או של החיילים לעשות משהו, שיש מקרים כאלה, אני, מי שמכיר אותי לעצמי, אני לא צריך ולא, לא, אף פעם לא אוסף. אבל כן לקחתי על עצמי, כבר אי ספציפית, 3 שבועות בשיעורים שלי, לעזור לה, לתת לה, שיהיה להם, כי אין להם אגורה אחת לחתונה. שקל אחד אין להם. גם את הצעת ניסויים הזו, אספתי מאנשים, תרמתי להם, נתתי לו מה שנתתי לו, והוא עשה. מי שיכול לעזור, לדברי חשמל, רעיתים, דברים כאלה לעזור, מי שיכול לעזור, בכל סכום שיכול לעזור, תודה רבה, אבאלה. מי שיכול לעזור, פה ייתן לצלם שלי או בביט, אני אתן לכם ביט, אפשר להעביר בביט. מי שיכול לעזור לחתן קלה האלה, במשהו יכול לעזור, תבוא עליכם הברכה. אני, יש לי 3 חודשים פרויקט, אני אוסף, כל מה שאני יש לי, נותן להם. אז מי שיכול מליבו לתת ויש לו, תבוא עליו הברכה. נתניה, מי שרוצה ביט, יש פה מי שרוצה ביט? 053 הביט? 4 פעמים 4? 584. שוב אני חוזר, הביט להעברה 053, 4 פעמים 4, 584. נתניה,
תודה רבה לכם שהייתם, אוהב אתכם קהל קדוש. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדון החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.